כמו מוני. זה עבודת יד, זה כל זה. מונית החדשה. מה זה צורם? זה הכל עשיתי לבד, ריתוחים ממנו. וואלה. המעגלה הזאת זה תוכנה. וואלה. וואלה, מסודר אתה. עכשיו אתה מבין בגלל זה למה אין לך עבודה, אז אולי בתור נהג מונית. אה? תבין. זה המונית העתידית. מה לא נכנס פה? מה אתה עוד יכול להכניס? כאילו, גם את העגלה, גם את הבגז, וגם שקיות, זה רק אותך. בגז קטן, גם על האופניים יש לו בגז קטן. כן, תראה עכשיו על הכידון, כמה הוא תולה פה, על הכידון. הכל עבודת יד, הכל אתה עשית? יפה. לא ייכנס, לא ייכנס. על הכידון, על הכידון. יאללה, תבורך. תגיד לי, אחינו, אבל יש לך מספר לנגררת? אתה צריך מספר? צריך להדביק לך מספר מאחורה, זה לא... משה, משה, בוא רגע. יפה. תוך שנייה הוא ברח. תקשיב, נעלם.